שלום. ואנחנו עם דוקטור יפעת ביטון, בוקר טוב. בוקר טוב, רויה. מומחית לשוויון מהמכללה למינהל. ואנחנו... וחלק מהמומחיות שלי, אני חייבת לומר, חלק מהלמידה שלי הייתה להיות תלמידתה של פרופסור גביזון המיתולוגית, שבאמת אמרה פה דברים מאוד יפים. אני חושבת יותר כחזון ופחות כתוכנית פעולה מציאותית, אבל כחזון אני חושבת שזה המקסים. אנחנו מתחילים בחזון, יפעת, ולאט לאט אנחנו עוברים אל המציאות. חזון, את יודעת, כאילו, זו נקודת הפתיחה. אני לא בטוחה. אני חייבת לומר יש לי פה איזושהי מחלוקת. זאת אומרת, יש משהו בחזון שהוא לא יכול להיות אוטופי. והוא חייב להיות מחובר למציאות, ואני אולי אתחבר מפה לנקודה של ההצבעה. כשפרופסור גביזון מדברת על זה שצריך להיות פה, בעצם הייתה פה מלחמה בין תנועת ההתיישבות לבין מי שחושבים שצריך להגיע להסדר מדיני שכולל החזרה של שטחים ודברים מהסוג הזה. אני חושבת שזה היה חלק מהסיפור, אבל הייתי אומרת חלק שולי בשוליים של הדבר הזה. מי שהתגייסו בסופו של דבר לעשות את הסוג של מהפך הזה, בוודאי מהפך במובן של מה הייתה התחושה, וגם בליכוד, לא רק בתקשורת שהיא חלל השינוי הזה בהרבה מובנים. אין ספק שמי שנתנו את מירב הכוח היו למעשה אנשי הפריפריה והשכונות. שם יש באופן שיטתי, קונסיסטנטי, יתרון ברור לליכוד. אבל שנייה אחת, יפעת. הוא סדר יום התיישבותי, אני לא חושבת... לא, בסדר, הבנו. את אומרת, העניין ההתיישבותי הוא חלק מתוך הסיפור, אבל לא הסיפור עצמו, אני חושבת... אוקיי, אבל... ויש עוד דבר, אבל מעניין, כי היא אמרה גם פרופסור גביזון, שצריך לדעת עכשיו, לכן, הצד שניצח והוא חזק, צריך לא להתנגח בצד שהפסיד. השפה הזאת לא כל כך מתאימה למה שקרה פה. כלומר, בהרבה מובנים, באיזשהו אופן שמשנה דפוסים של חשיבה פוליטית, מי שהפסיד פה הוא ממש לא הצד החלש. הוא לא באמת פוחד מזה שעכשיו הוא יעבור איזשהו דיכוי שהוא דיכוי נמשך שישב על, אתה יודע, על נקודות החולשה שלו. להפך, הוא מפחד מאובדן, לא, הוא מפחד, אבל הוא מפחד מאובדן נקודות החוזק שלו. זה לא כמו להיות במצב שבו אתה מפחד שימשיכו ללחוץ על נקודות החולשה שלך. זה שונה. אוקיי, בואי ננסה להבין רגע את התוצאה המאוד מרתקת מצד אחד, הפתיע לא מעט מהצד השני, לא את כולם, אבל הפתיע, שבה אנחנו מוצאים שהפריפריה, גם הפריפריה שהייתה במהלך השנה האחרונה במצוקה לא קלה, כמו סדרות, כמו ירוחם, גם הפריפריה הזו, כמו חצור הגלילית וכולי, הרבה מאוד ערד, הרבה מאוד נקודות שאנחנו הלכנו אליהם במהלך השנה האחרונה כדי לברר מה, כי הצעקה שנשמעה משם הייתה חזקה במיוחד, ואנחנו רואים הצבעה בהיקפים גדולים עבור נתניהו והליכוד. זה נכון מאוד. אני חושבת, תראה, זה די אלבון למחנה הציוני, אופי ההצבעה הזה, לפי דעתי. לא, אל תאנחי. אני לא יודעת להגיד לך שזה אלבון. לא, אמרתי מה שאני חושב. אני לא יודעת אם זה אלבון. אני חושב. כן, אני לא חושבת שזאת הפתעה פשוט. אני לא חושבת שזאת הפתעה. זה ברור שהמחנה הציוני הלך על כיוון מאוד חזק, חברתי, של איזשהו רעיון של צדק ושוויון כבסיס מרכזי למה שהם עושים, אבל כשאתה מסתכל על התוכן של הדברים, האם התוכן הזה של הדברים מרגיש שיש פה איזושהי הצעה אמיתית, מפתה לאנשי הפריפריה לשוויון? התשובה היא לדעתי שלא. עכשיו תראה, בוא ניקח לדוגמה... ואם הייתה הצעה מפתה, את חושבת שכן? האם לא מדובר כאן בעצם בהשתייכות נקודה, בהזדהות אני והשבט שלי, וזהו זה?
אני חושבת שזה בוודאי לא רק הסיפור הזה, הכלכלי. כלומר, אני לא חושבת שזה היה משנה את זה מן הקצה לקצה, ואני אסביר למה. כי אני חושבת שיש איזשהו מודל של השתתפות פוליטית שאנחנו חייבים להיצמד אליו. זה מודל שככה לאורך הזמן, וגם המעורבות הפוליטית שלי בתוך התהליך הזה, אתה יודע, החשיבה שלי של אולי להצטרף, אולי להיכנס פנימה, ואל מי להצטרף. כל הדברים האלה גרמו לי לחשוב על איזשהו מודל של השתתפות פוליטית, שאני חושבת שיכול גם להסביר את מה שאנחנו רואים פה. והמודל הזה מדבר על איזשהו מהלך אבולוציוני כזה, שבו אתה דורש כאוכלוסייה, כקבוצה, את רוצה שיהיה לך ייצוג, את רוצה שתהיה לך שותפות כדי לייצר שותפות רעיונית, ואת רוצה גם הובלה. זאת אומרת, את רוצה שתהיה לך גם איזושהי עמדת הובלה, כלומר עמדת השפעה בשותפות, שיש איזושהי תחושה של יכולת באמת לשנות את סדר היום של אותה מפלגה שאת יושבת בה, כדי שהיא תוכל לענות על הצרכים של הקהילה שלך. אני חושבת שהתהליכים האלה לא התגשמו בתוך הפרויקט הזה של המחנה הציוני. הייתה שם בעיית ייצוג לא קטנה. ייצוג, את מתכוונת לעובדה שהרצוג ולבני באים מאותו שבט. כן, נכון. הייתה שם בעיית ייצוג לא פשוטה, הייתה שם ייצוג בעיניי מיד מוליד איזשהו קושי לגבי שותפות, וכמובן שבהקשר ההנהגתי זה גם מאוד משמעותי. לעומת זאת, אם אתה תסתכל על הליכוד, אתה תראה שברמת הייצוג זה כמעט לא יאומן מה שקורה שם. מבחינה מספרית, כמדומני יש שם השבט, נקרא לזה, שני השבטים מיוצגים בצורה מאוד מאוד דומה, שוויונית כמעט, מבחינה מספרית. יש שם אנשים שמגיעים גם מהפריפריה, יש שם איזושהי תחושה של בגלל שמדובר כזאת קבוצה גדולה, עכשיו יש פה איזושהי יכולת לעשות התחדשות בשותפות הזאת ובהובלה, בגלל שהקבוצה היא גדולה וחדשה בחלקה הגדול, אז אפשר לנער אותה ולראות שיש שם פוטנציאל. וגם תראה, אם אני נצמדת למאבקים ספציפיים, בוא נחשוב למשל על הנושא של הקרקעות, מאבק כל כך צודק וראוי לשינוי של איזשהו עוול היסטורי שנהנו ממנו, הייתה כבר הנאה מספיקה, אפשר לומר, למי שנהנים ממנו הקיבוצים והמושבים וההתיישבות החקלאית, שהגיע הזמן באמת לחשוב מחדש בהגינות על האם הדבר הזה הוגן למול עיירות הפיתוח שנחנקות ונאנקות תחת היעדר שטחי שיפוט ראויים תעשייתיים כדי לאפשר את הצמיחה שלהן. את הדבר הזה בסופו של דבר בשנים האחרונות עשה הליכוד. ואתה לא יכול לקחת את זה מהאנשים האלה. אני אומרת לך בתור בת קריית מלאכי, בתור שיש לה חברים בירוחם ובקריית מלאכי, שהנושא הזה של דיון על גבולות זה קריטי עבורם. הם רואים את זה, הם יודעים שזה קורה, זה נמצא אצלם בחדשות, הם יודעים שמי שעשה את זה זה הליכוד. ולאו דווקא דירה במרכז תל אביב, את אומרת, אלא שטחי השיפוט. מה זה הקמפיין הזה? נכון, מה זה הקמפיין הזה של הדירות? וגם אפילו הקמפיין של הסייעת בגן ילדים. עם כל הכבוד, בפריפריות אין צפיפות, לא של חבר'ה צעירים, ולא צפיפות של דיור, וזה לא הסיפורים הגדולים שלהם. דוקטור יפעת ביטון, תודה רבה לך על הדברים.